אהלן, היי. חברות וחברים, כאן איילת ואביגיל בדרכים, מחפשות את המקום המושלם לעשות את הטקס אבל שלנו. כן, ממש מסע. למצוא מקום שהוא גם שקט ויש בו מספיק ספייס ומרחב לעשות את העבודה המאוד מאוד עדינה ועוצמתית של טקס אבל. בצפון, בדרום, אנחנו מכסות כל סנטימטר. כן. אז היום נסענו לכנרת, למושב לבנים, ומצאנו מקום באמת מאוד שקט ונעים, קצת חמים, אז אנחנו בהתלבטויות. כן. אבל לא נוותר, ואנחנו רצינו לצלם את עצמנו ולספר לכם שאנחנו נורא מתרגשות לקראת ההחזקה של המרחב הזה, של הטקס אבל. אנחנו כבר שומעות הדים מכם, מאלה שכבר היו, אז מאוד משמח אותנו ומחזק את הרצון שלנו. נכון, אנחנו מרגישות מאוד מסורות לדרך הזאת שלמדנו ממריה. כמה שזה נחוץ, כמה שזה טוב, ובאמת להפוך את הכאב שלנו לצמיחה ושמחה. כן. אז זהו, אנחנו סרטון נמשיך ראשון. לעדכן. וגם נספר עוד על הטקס למי שעוד לא היה, פוסטים ווידאוים בהמשך. כן. זהו, מתוקים. להתראות. ביי.